מה יותר גרוע לפי דעתכם? לפספס טיסה ב-30 דקות או ב-3 דקות? מה אתם אומרים? 3 דקות. נכון. למה לפספס טיסה ב-3 דקות זה די? כאילו, מה ההבדל? 30 דקות אומרת, טוב, הפסדתי. ב-3 דקות יש לך לפחות את האשליה חבל, כמעט, אוי! יקיריי, אל תצערו את עצמכם סתם. פספסתם, פספסתם. בואו נתכונן טוב יותר לפעם הבאה. תזכרו, החיים זה כמו מקלחת. פעם קר, פעם חם, על מה שבטוח, זורם.